שלום לכולם, אנחנו כאן במיינקראפט הפרלמנטום פרק 2 ואנחנו נחזור למשתתף חדש. בואו נתחיל. שלום מתן. מה נשמע? בסדר. טוב, בואו, זה הבית שלו כרגע, המיטה המכוערת הזאתי. אנחנו עכשיו נלך למיינינג קצר כדי להשיג לו דברים. מתן, אתה תלך להשיג עץ ואני אלך להשיג לך דברים. אוקיי. לך מיינינג, אני הולך לעלות למעלה ועוד פיקס. נו כבר, נו! לא סובל את זה. בואו נראה. יש לי... מה? למה יצאת? לגים? יש לך לגים? יש לך פאקינג לגים? סליחה על פאקינג קללה. אתה יודע שמקיץ זה, נו, זה נשק ליאור. ליאור איתנו ומתן איתנו, רק שליאור משחק. ארל הצטרף, זה יוטיוב, ארל הצטרף, ארל הגיע. למה לא? זה סרטון קטר של להשיג למתן דברים. זה הסרטון, זה הקטע של הסרטון. זה מכרה נטוש הסרטון. לא אתה. מכרה זה סרטון. טוב. ארל יש לי 35 דיימונד. אתמול מצאתי עוד עם ליאם. תקשיבו לי, זה לא שאנחנו רוצים לרמות אתכם ולא קיצר. אנחנו יושבים בזמננו הפרטי. הפרטי כל יום. הפרטי שזה כל יום כמעט. וזה, ומחפשים. כיף לך. איזה חרדה, עכשיו אני ממשיך להתאבד. מי בלעזור? זה ממשיך למכרה נטוש. יש לי פה? כן, הייתי. כשאני אסיים אני אעזור. אבל אתה יודע מחר מה? אתה לפעמים יכול ללכת לאיבוד. אני כל הזמן הולך לאיבוד. כן, גם אני. אנחנו מוצאים את זה בגלל שתמיד אחד למעלה. ליאור, פעם אחת תגיד יותר מוקדם. כן. אני אחפש עכשיו דברים למתן. וואי, זה מרגש שכמובן מצאנו 10 דיימונד. ליאם גם מצא כמה. פה לא חקרנו. כמה הוא מצא? 4. טוב, אורי, תכננתי את הכור הגרעיני. כן, אמרת לי. שתקו, בנות! שתקו, הם מפריעים לנו לסרטון. אז גם ככה, את הערוץ החדש? שלי, שלך, ליאם ואח שלך, אם הוא רוצה. פיצוי על הערוץ של הנרף. טוב, סיימתי לקרוא את הבית. מיינקול. ויש די הרבה צפיות לראשון. 8 צפיות. אולי... כן, היום אני אעשה מפה בהפתעה. למה? 3 דקות. זה חרא. אבל... זה משנה. מישהו במקרה. טוב, אני אחזור כשאני אצא דברים. טוב, חזרתי. לא היה לי כוח ממש להמשיך את זה, ומצאתי רק 8 איירון. אז מתן יוכל לעשות לו איזה צ'סט פלייט מחובר. טוב כבר. לא קשור 28 בוף. אנחנו מבטאים את הערוץ של דוד. טוב, דוד, תדע. 2 בוף, חתיכת טמבל, 2 בוף או 2 בוף, או דוד בוף, או שזה... אני המעריץ הכי טוב שלך אם אתה שומע את הסיפור. הוא לא שומע, אני מצנזר את זה. בסדר. אז אני... נו יאללה, אבל בוא אני תעזור. ואורי הבעריץ. עזוב אותך, זה לא הקטע עכשיו. אמרתי כבר בפעם, סליחה את הכל החרטא הזה, וזהו. וואי, זה דיימונד שלי, די כבר. מה קרה? יש לך שם 4 דיימונד זה 20 איירון. בזמן עשיתי סיור קטן. אני וליאם. ראית את הבלוק של ליאם? עם 4 דיימונד. ליאם, מתן, חצפת עצים? כן, בינתיים יש... איפה אתה? איפה אתה? בוא! אני אף לבית. נו בוא מהר, אני אקיא אותך בחרב השרופת שלי. בייבי. אז בוא כבר. תעשה שולחן עבודה. מתן, הבאת את ה... מתן, הבאת את המצגת. נו קום! הנה, ישבתי נו כבר, תביא כבר, תעשה קרפטינג טייבל. תביא את העצים. הנה, עשיתי קרפטינג. תעשה צ'סט גם. טו פוף.
אחד לא נוגע לי בו. תשמעתי שאני חורש את עצמי. בסדר, כי אתה... לא פה. שים את זה ליד המיטה שלך, מתן. אתה בחור, אז בוא. אכפת לי, יאללה. בוא. הבחור, אני דקה במיינינג ומוצא. וואי, כמה? תשים, נו, עצים בתנור שלך. יש לי שמישהו עשה לך. נכון. מקיף 5 לפיס לליאם, בגלל שהוא תם לי קצת דיימונד. 3 דיימונדס, ואני גם אחר כך מצאתי משהו ואז הבאתי לו. הבאת לו לפיס, 5 לפיס, ואת כל הרדסטון שמצאתי. נו! אני חייב עצים בעצמי, אני אביא עצים בעצמי ליאורטק! הנה הבלוק של ליאם, ליאם באמת בנה לו בית מקום טוב. הנה סיימתי את הבית שלי, עוד תראה. רגע, אתה זה... סחורים באדמה. מה? איך סחורים באדמה? לא. חתיכת סוטה. איזה סוטה. אומר לי סחורים באדמה. לא, אורי. לאכול טיפה יפה. כן, זה יפה, זה בסגרה הוא של הבית של של סינגר. חתיכת מעתיקן. סליחה, פשוט אם הוא מפריע. לא נורא, מתן, אנחנו עדיין בגיל הזה. חוצפן, תרים ידיים. תזהר, יש לי חרב שורפת מתוקנת. לא. די כבר, אל תיגע בי. חתיכת חצוף. די כבר. די, הראל, די כבר. אין לי הרבה חיים. יש לי רק מלאים, אל תיגע בי יותר. רגע, זה הקרפטינג של מתן. די כבר, די. אם הוא מת, אז הוא חוזר למקום שהוא נולד בו. מה זה הבית הזה? זה הבית שלי, אל תיגע בו. אוי, לא, אפשר להיכנס. להיכנס, אני וליאם עובדים עד 200 קומות. כל 5 קומות הוא משלם לעירייה. ויש לו גם, תראה כל הדברים שלו. אוי, הוא לא חימם את השם הגולד שהוא מצא. את 8. אני לא גונב, אני אחמם לו אותם. בא לך יעני. מה? יש לי בלתי. נשאר 5 גולד. שלי בצד. יש לו פה גולד אחד שלו. ואני חטפתי לו, בגלל שלא היה לו למישהו בטעם. לא, למי שיש בא ואני מביא לסלאב. לא צריך סלאב. תשים בקופת העירייה, היא בקומה השנייה של הבית שלי. אז אני מביא לו חרב, פיקקס. לא, נו, סיני כבר. פיקקס אני מביא לו. אז איזה פיקקס? איירון רגיל? עזוב, נו, כבר תעשי את הסלאב למעלה. בקופת העירייה. אל תיגע לי, די! אלק רק רואה, לוקח לי. טוב, נו די, לך מפה, לך. וואי, אורי. יש לי מלא דברים. אל תיגע לי בהם. מה גנבת? כן. רגע, בוא תראה איפה קופת העירייה. אתה עוד לא יודע, נכון? לך מפה. זה ליוטיוב. ליוטיוב? כן. מה חוזר? חזרתי. טוב, בפרק הבא. יאללה ביי.